אני רוצה ללמד איך לעשות מנדלה שהמרכז שלה הוא בצורה של כלייה פראית, ומסביב יש כלייה רגילה שהיא כמו מסגרת. אפשר לעשות את זה בהמון דוגמאות וגדלים. אני אלמד כאן שתי אפשרויות, ואתם כבר תבחרו לעשות מה שנראה לכם. אפשר לעשות זאת בגווני סיגול, כמו כאן. וכאן שילבתי שתי פסים צבעוניים כלואים מסביב. וכאן יש דוגמה למנדלה בגווני ירוק. וכאן בגווני חום. חלק מהמנדלות הללו עשיתי עם שבלונות. אבל עכשיו אני רוצה להראות איך לעשות זאת בלי שבלונה. ניקח תבנית ביצים. תבנית של 18 ביצים. עם סכין יפני נחתוך באמצע ונפריד את שני החלקים. את החלק של הביצים עם התאים נזרוק. נשתמש רק במכסה. את החלק של הכלייה הפראית נבנה בתוך המסגרת הזו. אם נשתמש בכל התבנית כמו שהיא כרגע, נקבל שטח לכלייה פראית שהוא מאוד גדול ומאורך. אבל אם נרצה מלבן מרכזי יותר קטן, אפשר פשוט להקטין את התבנית. נחתוך את התבנית, ותיזהרו מאוד כשאתם משתמשים בסכין יפני. וכך אפשר לשנות את גודל התבנית לפי הרצון שלי. אפשר לעשות את זה מרובע או יותר מלבני, איך שאתם בוחרים. בחרתי לעשות מלבן. בסוף ההדרכה אני אראה גם אפשרות של מרובע. נחתוך קצת מהתבנית. לפני החיבור של שני החלקים, אני מוציא את הפס הבולט באמצע כי הוא מרגיש לי קצת בולט. נהדק את שני החלקים של התבנית יחד, כדי שזה יוכל לשמש תבנית לכלייה. נעשה חורים בקרטון, כדי שהנצרים יוכלו לעבור דרכם. תחילה, נסמן היכן לעשות את החורים. נסמן את הפינה, ונסמן גם כ1.5 סנטימטר מכל צד של הפינה. וככה נסמן את 4 הפינות. ביתר הדופן, נסמן חורים כל 2 סנטימטר. כל הכלייה של המנדלה, הניצבים וגם הקולים, יעשו עם נצרים בעובי של 2 מילימטר. אם אתם רוצים לעבוד עם נצרים יותר רבים, אז מומלץ שהמרחק בין החורים בהיקף ישתנה בהתאמה. אחרי שסימנתי את כל המקומות, ניקח דקר ונעשה חור. את החור נעשה בחלק התחתון, אבל מעל השיפוע שבקצה התבנית, ולא ממש בגובה 0. זאת אומרת, זה גובה 2 מילימטר. תיזהרו כשאתם עובדים עם דקר לא לדקור את עצמכם. בפינה עשינו חורים קצת יותר צפופים. כי כשקולעים, הקשת של הפינה גדלה, ואז המרחק בין הניצבים הולך וגדל. בשלב הבא, נעבור שוב על כל החורים, ונרחיב אותם, והפעם מבפנים החוצה. התבנית הזו מטרתה לעזור לבנות את מרכז המנדלה. היתרון של תבנית ביצים הוא שבסוף קל להוציא את התבנית, וגם שהפינות שלה הן מעוגלות, וזה מתאים לכלייה שבהמשך. אפשר לסמן את המסלולים שבהם נעביר את הניצבים, למשל זוג ניצבים שייכנס בחור הזה וילך ויצא מפה. וזוג אחר ייכנס מכאן וילך ויצא מפה.
מי שרוצה יכול לתכנן ממש את הפריסה של הקליעה במרכז ולסמן את המסלולים על הקרטון, אבל לא חייבים. בשלב הבא צריך להכין את הניצבים עבור הקליעה הפראית. כדי לדעת כמה ניצבים צריך להכין, נספור כמה חורים יש בתבנית. יש 32 חורים. כל ניצב שעובר במרכז משתמש בשני חורים, אחד לכניסה ואחד ליציאה, ולכן צריך להכין רק 16 ניצבים. כל ניצב עשוי משני נצרים צמודים, ולכן נצטרך 16 זוגות של ניצבים. נשאלת השאלה איזה אורך הניצבים יהיו. נעשה חישוב גס לפי המנדלה הזו. האורך של האמצע הוא כ-20 סנטימטר. משני הצדדים יש רצועת קליעה של 7 סנטימטר. 7 ועוד 7 ועוד 20 קיבלנו כ-34-35 סנטימטר. לסיומת צריך עוד 30 סנטימטר מכל צד. סך הכל קיבלנו 30 ועוד 30 לסיומת, ועוד 35 באמצע, הגענו לאורך של 1 מטר. לכן נכין 16 זוגות ניצבים באורך 100 סנטימטר. תמיד עדיף שיהיו 5 או 10 סנטימטר יותר ממה שצריך. אפשר להכין ניצבים לבנים או צבעוניים או שילוב שלהם. למנדלה הזו אני אכין חצי צבעוני ולבן. 8 זוגות של ניצבים לבנים, שזה נצרים טבעיים, ו8 זוגות של נצרים צבעוניים. נכניס את כל הניצבים למים חמים פושרים, לריכוך לכמה דקות. נוציא את הנצרים מהמים, ונתחיל להשחיל בתבנית. נתחיל בדוגמה הזאת עם המסלולים שכבר ציירתי. ובסיום ההשחלה, נדאג שהמרחק בשני הצדדים, בחלקים שמחוץ לתבנית, ייראו שווים. זאת אומרת ששתי החלקים הבולטים בשני הצדדים יהיו באורך שווה. אם לא סימנתי את המסלולים, אז הקליעה במרכז היא ללא תכנון. והניצבים יכולים לעבור מתחת או מעל הניצבים הקיימים, לעשות סיבובים, לחזור, איך שאתם רוצים. חשוב רק להקפיד שכל זוג ניצבים נשאר ישר, וכל נצר נשאר במקומו, שהם לא מתפתלים. וכך נשחיל את כל הזוגות. לאחר שסיימנו להשחיל, נתחיל לקלוע מסביב. את זה אני אראה בסרטון הבא.